שותים קפה גאולה, מפרגנים לעסקים בדרום, ואנחנו נחזור בהמשך היום. תודה בינתיים. תודה רבה, פז. עכשיו, אנחנו כל הזמן שומעים סיפורי גבורה באמת בלתי נתפסים, שאתה גם נפעם מהתעוזה ומהנכונות להקריב את עצמך למען אחרים, גם אם אתה לא אמור להיות במשמרת ולא אמור להגיע לשם. מצד אחד זה מחמם לי, מצד שני זה מעצים את המחשבה ואת הידיעה של כל מה שלא היה באותם רגעים ואמור היה לתפקד הרבה יותר טוב. אבל צריך להגיד גם שבמקומות שבהם היו לוחמינו, הם לא זאת בלבד שהם עמדו מול המחבלים הארורים האלה, גם ניצחו אותם, ובלמו אותם, וגם בוודאי לוחמות. אני מתכוון כמובן לוחמות ולוחמים. לא, זה אירוע... בכל מקום שהם נלחמו, הם ניצחו אותם. הפחדנים, מוגי הלב, הרוצחים האלה, המסוממים, הם באו לירות ולהטביע באש. הם לא... בקיצור, גיבורים על ממש, מה שהיה שם. רב פקד יוד איתנו, הוא מפקד פלוגה ביחידת מסתערים במג"ב ירושלים, והוא אחד מהם. שלום לך. בוקר אור. מטעמים מובנים מוסווה מעט. איפה היית בשבת בבוקר? 7 לאוקטובר, שעות הבוקר המוקדמות של שבת, אני בביתי, בוקר של שמחת תורה. איפה אתה גר? גר במרכז הארץ, מתעורר למשמע פיצוצים, קצת משהו שפחות אופייני למרכז הארץ. עוד מהר מתעשת, מתחבר כמובן לרשתות החברתיות, מתחבר לטלפון, ומבין שאנחנו פה באירוע שהוא שונה לחלוטין, אנחנו במתקפה אמיתית של המדינה. כלל היחידה, ימ"ס ירושלים מוקפצה, מאוד מהר התארגנו, ניסינו כמובן להרכיב סוג של פאזל מסבין באמת מה בדיוק מתרחש. יש הרבה חלקים חסרים, אבל הבנו דבר מאוד מאוד ברור, שאנחנו צריכים לרדת לחזית הדרומית, לנסות להציל כמה שיותר אנשים. בלי הנחיה, החלטה שלכם. לא, גם לזה אני אגיע. אוקיי. לנסות ליצור באמת בלימה של האויב, כמובן עם האישורים המתאימים והנכונים של מפקד מג"ב ירושלים, מפקד היחידה. התחלנו לנוע דרומה, שהשארנו כמובן כוח עקב משמעותי מאוד בירושלים, באמת לשמור על הבירה, כי אנחנו ידענו שהזירה היא יחסית רחבה, אבל לא הבנו עדיין כמה. ירדנו דרומה ברכבים מוגנים, עשינו חבירת כוחות מסודרת עם מפקד היחידה שחבר אלינו, תושב הדרום, ידע להיכנס אלינו לאחד הרכבים, והתחלנו לאט לאט להיכנס, ואתה במהלך הנסיעה מתחיל להבין... זה אתם? זה אנחנו, כן. אוקיי, איפה זה? זה יוצא באזור צומת אלומים, אחד מזירות ההתקלות שלנו במהלך הנסיעה, ציר 232, שצריך להבין שאנחנו מדברים על הנסיעה אל היעד שרצינו להגיע בקצה ליישובי עוטף עזה, ואתה בדרך כל פעם נתקע באירוע אחר אירוע, אתה רואה רצף שלם של קילומטרים של זירות פיגוע שהן פשוט לא נתפסות. של לא גופות. נתפסות, של גופות שמוטלות על הכביש, של רכבים מנופצים. מחבלים בדרך הזאת? מחבלים, הכל מהכל נמצא לאורך קילומטרים רבים. וכמובן בכל שלב אנחנו גם יודעים להתקל, גם יודעים להגיב, שהלחימה היא פה שונה, צריך להבין. כמה זמן לקח עד שהגעתם? מהרגע שבו אתה מבין שמשהו קורה, מתארגנים ויוצאים? אני מניח שאנחנו באזור שעה כבר 10 בבוקר, כבר בלחימה ראשונה. באזור אלומים, באזור אנדרטת נט שחור, נמצאים באזור הזה. ואתם רואים גם בזמן הפעילות הזאת אזרחים שמנסים להימלט, מצליחים לחלץ אותם, או שהשטח הוא ללא אזרחים, אבל עם הרבה מאוד מחבלים וגופות? שטח משלב בתוכו הרבה דברים. פעם ראשונה, המון אזרחים, המון כוחות, כל אחד בעל נשק, כל אחד עם תושייה, באמת שרצה להציל חיים, נמצא באיזה סוג של זירת לחימה. אף אחד באמת לא מבין עדיין מה בדיוק קורה. צריך להבין שהלחימה פה היא מאוד מאוד שונה. אנחנו לא עם חזית לחימה אחידה, אנחנו פשוט מכל כיוון נתקלים. כמה מחבלים להערכתך? אין ספור. אין ספור. עשרות? עשרות. עשרות. בהחלט. זה הפתיע אותך? הפתיע אותי מאוד, פעם ראשונה, הכמות ארסנל, הניידת של הלחימה שהם הגיעו איתם, התעוזה, התכנון, אבל בשלב הזה אתה פחות מחפש מה אצל האויב, אתה צריך לראות אצלך בביתך, איך אתה מתאים את עצמך ללחימה החדשנית, לחימה שהשתנתה פעם אחר פעם במהלך התנועה, בגלל שלא הייתה חזית לחימה אחידה, ובגלל שאתה לא הייתה יכולת להבדיל מי מחבל, מי אזרח. כי הם היו ילדים. אתה צריך לעשות ממש סינון בצורה סלקטיבית ומדויקת וייחודית, שלא לפגוע באזרחים פנימיים שבאמת באו לנסות להציל פה
אזרחים בירי דו צדדי. בהחלט. כן. ומה הנקודה שאליה אתם מגיעים אחרי שהגעתם לצומת? במהלך התנועה על ציר אמרת, אנחנו רוצים להגיע ליישובי העוטף. 232, שעוד פעם רצינו להגיע ליישובי עוטף עזה, הבנו כמובן שיש הרבה כוחות שבמרביתם זה כוחות משמר הגבול, שוטרים שהיו באמת כחיץ בין כלל המחבלים. הגענו לאזור כפר קיבוץ עזה. בכניסה הראשונה אתה מבין ממש שנעשה שם טבח. טבח המוני, נשים, ילדים, קשישים. הם הצליחו פשוט לגעת בנו בנקודות הכואבות ביותר. מבין את זה כי אתה רואה את זה בעיניים. רואה את זה בין הרגליים, רואה את זה בבתים, רואה את זה בחצרות, רואה את זה בכל נקודה שאתה נע על הציר, והמראות הם קשים. המראות הם קשים, אבל המטרה בשלב הזה כבר הייתה מאוד מאוד ברורה. פעם ראשונה להציל חיים, ופעם שנייה כשנצטרך, ניקח כמה שיותר. לכמה בתים הצלחתם להגיע ובהם עדיין היו אנשים באותה שעה? הגענו אנשים, אתה יודע, שנמצאים במצוקה, אבל חיים. בוודאי. הגענו לעשרות תושבים אזרחיים שהיו לכודים בביתם, וצריך להבין שזה חילוץ תחת אש, זה לא חילוץ שאתה נוסע, עוסב ויוצא החוצה, כל חילוץ, אתה נתקל בכוח עוין שמגיח לך מבין הבתים, אתה בלחימה גם בשטח פתוח, גם בשטח בנוי, אורבני, שהוא שונה לחלוטין מכל מה שאתה אי פעם למדת והבנת, וכל חילוץ כזה תחת אש של משפחה או של חיילים פצועים, אתה מצליח להכניס לרכב, להוציא החוצה לנקודת כינוס, ואתה ישירות פנימה נכנס שוב פעם חזרה, לנסות לעשות כמה שיותר בפרק זמן קצר. אתה יודע לומר כמה אנשים הצלחתם לחלץ? אני, בשלב מסוים לדעתי כבר אנחנו לא התמקדנו בספירה, אבל עשרות אזרחים, עשרות חיילים שהיו פצועים. אני כמובן אומר גם שבלב כואב יש חלק שלא הצלחנו להגיע אליהם, אבל הגענו לכלל האנשים, לכלל האזרחים שידנו ידע להגיע, והיד הייתה ארוכה. איך הגיבו לכם? היינו הקרן אור שלהם. הקרן אור, שהם לא הבינו מאיפה נחתו עליהם מלאכים שמוצאים אותם מביתם. אבל גם שאלו איפה הייתם עד עכשיו? לא. או למה לא? בשלב כזה לא שואלים איפה הייתם. בשלב כזה מנסים להבין שאתה באמת כוח משטרתי, כוח של כוחותינו. היו גם כאלה שאמרו, רגע, איך אני יודע שאתה באמת משלנו? נעשה תמיד סוג של דיאלוג. היה בלבול מאוד גדול מצד האזרחים, וזה מובן לחלוטין. אבל אתה באמת מתקשר איתם, מתקשר בצורה אנושית, בצורה עמוקה. אפילו באחד מהפעמים, אתה תופס פשוט את הילדים על הידיים, להוציא אותם החוצה. ואתה יורד באמת לדקויות האלה, שיבינו שאתה שם, עוטף אותם, באמת בצורה מלאה עד לרכב, יוצא החוצה כמובן תחת אש, אבל מצליח להוציא את כולם החוצה. אני רוצה לשאול אותך לגבי הפעילות שלכם עכשיו, כלומר, האירוע של שבת נגמר. מה אתם עושים עכשיו במסגרת הלחימה? הלחימה עכשיו היא רחבת היקף. כמובן יש את הלחימה המוכרת בצפון ובדרום, אבל הלחימה בירושלים היא לא פחות מאתגרת, היא סביב השעון. לחימה שכל אחד שחושב או מעז להיות כנגד כוחות הביטחון בצורה של פח"ע עממי, שהיא מגוונת לחלוטין. מפקד מג"ב ירושלים יודע להיות ביד קשה, ובצורה מאוד מאוד ברורה. ואנחנו יחדיו איתו, כלל הלוחמים, יודעים לעשות את העבודה ולבלום כל אחד באשר הוא. תודה רבה לך. תודה לכם. בכל מובן. גם מרגיע לשמוע. כמה חשוב גם לשמוע את הסיפורים האלו. כן, וזה נותן הרבה כוח. וישר כוח על הפעילות שלכם. תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו שומעים בעיקר, מטבע הדברים, גם על המחדל וגם על התוצאות ההרסניות שלו, ואנחנו צריכים לשמוע גם את הסיפורים האלו של באמת, של חיים רבים שניצלו מול כל האלו שאיבדנו, אבל רבים שניצלו בזכות אותם הלוחמים, אז תודה. המערכה כמובן לא הסתיימה, אנחנו נמשיך, כל לוחמי משמר הגבול, וכמובן אני שולח את כל התנחומים למשפחות שאיבדו את יקיריהם, לפצועים שנמצאים בבתי החולים, וכמובן הרבה תקווה לכל משפחות החטופים, שהם טובים יותר הגיעו. תודה רבה. לצדך יושבת מרי או מרי? מרי. מרי. שלום מרי. שלום. הוא דיבר עכשיו, רב פקד יהודה, על נעדרים וחטופים.